אחי, ראית את האורבים? באו לעודד אותנו. בטח סתם רצו להעביר זמי שיעור. החננות האלה לא אמורים לאהוב ללמוד. איך למדתי? לא יודעת מה, אני הבייביסטר שלו? אוקיי, שאלתי כלום. אבא שלי בחיים לא לקח חופש. פתאום מהיום להיום הוא נוסע למלון בצפת? מה אכפת לך? מגיע לו. אין, אני חותמת לך שרובי מאחורי זה. מה שאומר שג'ודי מאחורי זה. והכי גרוע, שאני לא יכולה לעשות עם זה כלום, מבינה? מה? מה? היי, מה קורה, רובי? מה, באת לעודד? לצערי לא. מלא עבודה, את יודעת. ביזי ביזי מן. סומך על חבר שלך, אבל. חבר שלי לא משחק בכלל. דניאל לא משחק? צוחקת איתך. מה קרה להומור שלך? עדיין לא יצא מהקומה? זה היה קרוב. די, זה בול אותו דבר. כשזה עם מצלמה ומיקרופון. זה מלך המתי הזה, אה? מלך. יאללה, מתי, לך למקום להתכונן. מה עובר עלייך? הוא עושה לך משהו? לא יודעת למה אני נותנת לו להצבר אותי ככה. מה קרה? סתם, כל האובססיה הזאת שלו על אלונה. כיף לה, תאמיני לי. היא לא זאת שצריכה לשמוע אותו קודח במשך 24 שעות ביממה. תגידי, יכול להיות שאת פשוט קצת דלוקה עליו? דלוקה? מה פתאום? סתם, זה מעצבן איכשהו שהוא מתנהג בתור חבר. אוקיי, רק תזכרי שאמרתי לא הכי חזק בלהבין רמזים, אז אם את בעניין שלו, פשוט תגידי לו. לא בשום עניין. אוקיי, סבבה. מה קורה איתה? היה פה מומה אחרת. הנה. לזוז. תמסרי לדניאל שהוא אלוף, טוב? It's show time! יאללה, לך למחשב, תתחיל לעקוב. את באה? לא. טוב, מתי, חכה שנייה, אני באה. אז את בטוח שולם? שולם לעולם.